דרך הסיכוך לעשות אותו קל, שיהיו הכוכבים נראים מתוכה, אבל המעובה כמין בית כשרה. מחלוקת במשנה, בית שמאי בית הלל, בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. פירושו של דבר, אפילו עשה אותה עבד, הסכך, כל כך הרבה סכך הוא שם, עד שלא רואים שום כוכבים ממנה. ואפילו זה אורי חמה, כוכבי חמה גם כי לא נראים. אומר רש"י, מה זה כוכבי חמה? וכשהשמש זורחת, זה יש מצצות של אור שנכנסים בין החרקים, וכאן אין מציץ בין החרקים. הכל אטום, סתום, כל כך הרבה סכך הוא שם, עד שלא נראים שום זערורי חמה שבאים מתוך הסכך, גם זו, הסוכה הזאת כשרה. אבל, מה הדין אם היא מעובה לא כמין בית, אלא ממש בית? כלומר, מה המשמעות? שגם הגשם לא נכנס לתוכה. כל כך הרבה סכך הוא שם, שגשם לא נכנס לתוכה. בזה יש מחלוקת. רבנו תם היה פוסל סוכה כזאת. ואם האוזרוע והרב היה מעשה ברבנו שמשון, גיסו של רבנו תם, שעשה סוכה כזאת וסיכך אותה בנסרים, שהם פחותים משלושה טפחים ברוחב שלהם, אבל הייתה מעובה, סרטה יפה יפה כמו חדר, ולא היו גשמים נכנסים לתוכה, כל כך הייתה מעובה, ופסל אותה רבנו תם. אמר סוכה זו שלא יחסים גשמים לתוכה, פסולה. צריכה להיות כמין בית, גם הראם, רבנו אליעזר ממץ כותב, המעובה כמין בית כשרה, אבל עשה בית ממש, זה כבר לא סוכה, זה בית, כי מה החילוק בזה לבית? לכן פסל אותה רבנו תם. אבל הראש, אף על פי שהביא את רבנו תם בדף ח', השמיט את רבנו תם במשנה הזאת של המעובה כמין בית. כותב הטור, נראה שאביו רבנו הראש לא הסכים עם רבנו תם להלכה. וככה משמעו דברי הרמב״ם, שלא חילק. המעובה כמין בית כשרה. לא חילק הרמב״ם אם יהיה גשמים נכנסים לתוכה, או לא גשמים נכנסים לתוכה, פשט, פסתם ולא חילק. משמעות הדברים שכוונת הרמב״ם להכשיר. מרן בשולחן ערוך גם כן השמיט את רבנו תם. לא הביא את ההלכה הזאת בסימן תרל"א. כותב בברכי יוסף, מרן החידה, למה השמיט מרן את הסברה הזאת של רבנו תם? ההלכה לא פוסק כמותו. אלא פוסק כמו הראש והטור שסוברים שאפילו הגשמים לא נכנסים לתוכה, גם כן הסוכה הזאת כשרה. ככה גם כן כותב המאמר מרדכי לפרש את השולחן ערוך. אבל הדבר לא יצא מדי מחלוקת. כי בספר, בשולחן ערוך הגאון רבי זלמן, כתב להחמיר בזה. והביאו האחרונים גם כן, שמכיוון שזה מחלוקת, רבנו תם והראש זה מחלוקת בדאורייתא, שלפי רבנו תם הסוכה הזאת פסולה. אם לא נכנסים הגשמים לתוכה, היא סוכה פסולה. לכן כמה אחרונים נקטו לחמורה, לדינה, כיוון שזה מחלוקת בדאורייתא, טוב להחמיר, לא לעשות סוכה כזאת שהיא כל כך עבה, שהגשמים לא נכנסים לתוכה. בדיעבד, שאדם לא ידע, שם כל כך הרבה סכך עד שלא נכנס גשם, ועכשיו כבר יום טוב, ויום טוב מה יעשה, ויום טוב יעמוד ויסיר, אי אפשר להסיר ביום טוב את הסכך, בדיעבד כשרה. כי סומכים על זה שמרן, מרן השולחן ערוך, לא תפס להלכה. כדעת רבנו תם, כפי שפרשו החידה והמאמר מרדכי. אמנם בכף החיים כתב שלא יברך על הסוכה הזאת, אבל מרן רבנו עובדיה יוסף וחזר עובדיה כתב שכיוון שמרן פסק כרבנו הראש שהסוכה הזאת כשרה, בדיעבד אפשר לברך עליה. לכתחילה לא יעשה סוכה כזאת, בדיעבד יכול גם לברך עליה. והנפקא מינה, היום המציאו איזה סדין פלסטיק. שעשוי לנוי, עשו עליו כל מיני ציורים יפים, ויש אנשים שתולים אותו סמוך לסכך בתוך ארבעה טפחים, כפי שלמדנו שנוי סוכה, נוי סוכה שהם סמוכים לסכך, הם בטלים לסכך, והם אינם מהווים חציצה או איסור של כמו סכך אחר, כמו שאמרו סדין שעשה אותה בשביל חמה, פרס עליה סדין, מפני החמה, או תחתיה מפני הנשאר, פסולה. אבל לנוי, כשרה. אז הסדין הזו עשה אותו לנוי. כל שהוא שם את הסדין בתוך ארבעה טפחים סמוך לסכך, אז הסדין הזה היה כשר, הסוכה הזאת לא פסולה, הסוכה הזאת כשרה. אבל כעת שיש לנו מחלוקת, אם הם עובה כמין בית שהגשמים לא נכנסים לתוכה, היא פסולה. יכול להיות שגם בצורה הזאת, הסוכה הזאת תהיה פסולה, למה? משום שזה הסדין שדיברו בו חכמים, איזה סדין זה? זה סדין של בד, שהגשמים נכנסים מתוכו. זה פשטות סדין, סדין זה של בד.
וכעת מה הם עושים? עושים סדין של פלסטיק. פלסטיק כמו מפה כזאת של שולחן. פלסטיק עבי, כמו אלה המפות פלסטיק האלו. רק שהיא מצוירת יפה, עשויה עליה ציורים. ושמים אותה סמוך לסכך, וזה חסם את הגשמים בצורה מוחלטת, כשהם לא נכנסים לסוכה. ייתכן שלפי סברת רבנותם, הסוכה הזאת תהיה פסולה. למה אנחנו רואים את זה בלשון ספק? כי אפשר שלא פסר רבנותם, אלא רק אם המעובה כמין בית זה בסכך עצמו, ולא שיש דבר לנוי שהוא המעבה את הסכך. אם העיבוי זה לא מחמת הסכך, אלא מחמת הנוי, אולי בזה לא פוסר רבנותם, ואולי אין חילוק. אולי רבנותם סובר בכל גוונה. אם הגשמים לא נכנסים לתוכה, מחמת התקרה, התקרה הזאת בנויה עכשיו משני חלקים, אמנם, מחלק אחד שהוא עשוי לסכך ומחלק אחר שעשוי לנוי, אפשר שגם בזה היה פוסר רבנותם. לכן, יותר טוב להימנע מלעשות דבר כזה, אלא ישים סדין אחר לנוי שהגשמים נכנסים לתוכו, ואז יהיה לי בו סמוך בטוח, סמוך בטוח שהוא עושה את המצווה כהלכתה לבדי כל העמה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כמה שאלה רגע, רוצה לשאול, כן?